קורא אנשים, היום אני אלמד אתכם איך מורידים פוקימון גו מהחנות פליי. אז קודם כל אני אראה לכם שאני לא יכולה להוריד את זה. אני כותבת וזה לא מראה לי את זה. אז קודם אנחנו מורידים אפליקציה שקוראים לה טונטלבר. הנה, לי זה כבר מותקן. אתם מורידים אותה. אחרי שאתם מורידים, אתם פותחים. סבבה? אתם רואים את העיגול שכתוב דיסקוננט, אז לוחצים עליו קונקטינג, ואז זה עושה כאילו שהפלאפון שלי בארצות הברית, ושם אפשר להוריד את פוקימון גו. אני עוד מעט תראו את הדוב יוצא ממנו הבור המוזר הזה שכתוב עליו ארצות הברית, ואז זה יעשה כאילו שהפלאפון שלי בארצות הברית. הנה. אוקיי, הדבר הבא שעושים, הולכים להגדרות. יש כאלה שזה יישומים ויש כאלה שזה מנהל היישומים. ולוחצים על חנות גוגל פליי. שנייה. עושה עוד פעם. עשיתי זה כבר פעמיים בערך. נקה נתונים. אישור. אחרי זה אנחנו נכנסות לחנות גוגל פליי. נכנסות למייל שלנו. יכול להיות שיהיה לכם כבר מחובר. ישלחו לכם הודעה, תלחצו קבל. אוקיי? לא תחי, קבל. עכשיו אנחנו מחוברים לאפסטור של האמריקאים. כאילו של ארצות הברית. עכשיו תראו שאני אוריד את זה. אבל יש לי את זה כבר. כותבים פוקימון גו. הנה. ואז לוחצים. להתקין. לי זה כבר מותקן פשוט. אתם לוחצים להתקין, אחרי זה אתם יכולים כבר למחוק את האפליקציה טונטלבר. כי אתם לא צריכים אותה יותר אחרי שזה יורד, סבבה? אוקיי, תודה לכולם שצפיתם בנו, לייק וסאב, תגובות רעות שמרו לעצמכם. אז יאללה ביי.